עכשיו לפני שנתחיל את כל הטקס וההצגה והעניינים הבאמת מעניינים מאוד, קצת נזייף לכם בשירה זמריר, זמריר יש לנו פה. תודה רבה. זה בסדר, אני גומר אותה. בעיתון עסקים את ניגשת אליי, מעמד תשתה, אני רואה שאת בעננים. אספרס ארוך עם חלב בצל, חלב כמה מוקצפים, שניים סוכר, תרשמי תרשמי, חלבן אחד חום, ואז נתת מבט עקום. נזכר לא רעה, שזיוף סביר, תוכלי לגלות, מעט להסיר. מישהי כמוך יכולה להעיר את העיר עם איזה בית צעיר מהיר. לקדם אותך, למקם אותך, להקם אותך, לשקם אותך, לצלם אותך, לפרסם אותך, להפוך אותך, לסובב אותך, לטפח אותך. אני במקרה אמרגן צמרת, פתיק פתיק, תשאלי כל זמרת, את יודעת מה? תשאלי את אורי, הכרתי אותו טוב טוב. ופעם החזקתי את היד של זוהר גור, היה לו חור ונסעתי הלוך בשור, עם ידיגור, בגוג רשור.
מישהו ישאל את אותה שאלה, אם את ידעת טובה או רעה. אני לא ידע וגם אין דוברה, מי ידע שתגיד מי יש לי ברירה. חיוך נעלם, הלכת רחוק, אני אהיה חייך כשיבוא לי לצחוק. אין לי כבר בושה, אני אישה קשה, אני אישה קשה. גם אין לחישה, אתה יודע שאני כבר מרגישה. אחרות, תגיד לי שאין מביאות נגזרות. אני אחייך אליו באהבה, אין החיות באותה מסיבה. אם עוד מישהו יגיד לי את לא יכולה, קול שלך הוא מסוכן לשמיע. שיר שלי רץ מתנגן לו בקול, אתה לא יכול עליי, אתה לא יכול. לא רציתי לדבר לזה, רציתי ללכת. הם בבוץ ואני מתלכלכת. מי אני, מי אני, מה אני, מה מראה על הקיר, מלאה מדהימה. אני ככה כמו שאני, מה משוגע בזה? אם אפשר את הכל, אז אני לא ארגע מזה. לא רציתי להיות כותרת, כן מותרת, הכי יפה, הכי יפה, לא מוכשרת. זה הכל כלום במלא, אין לי מה להעיד. זאת האש שבי במלא, ויש לי חמלה ואהבה אין מול הפחד, ואין לי שום בושה להגיד את זה ככה. אין לי כבר בושה, אני אישה קשה, אני אישה קשה. אתה יודע שאני כבר מרגישה, גם אתם אין לי כבר בושה. אני אישה קשה, אני אישה קשה. גם אין לי אישה. אותי אני אבוד בלב מדבר.
יפה בפתח תקווה, נחמד גם בחיפה, נווה ירושלים, גם היא נראית לא רע, אבל אני אוהב אחרת, יפה ואדומה, אהבה שלא נגמרת. בואי תקרבי ותסתכלי לי בעיניים, כמה את יפה.
וסומי הפרדת זה לא יודע מה קורה לי, מה אני רוצה, כמה יופי, כמה שר במצב הזה איתך. אני הולך ומחפש ומי הפרדת זה לא יודע מה קורה לי, מה אני רוצה, אחלת שבעצם אני לא כזה, אני לא כזה. תודה רבה לכל קבוצת ליצ'י המדהימים, הזמרים שלנו. לכו לאורוויזיון כבר. אני, לפני שניגש לטקס וזה, אני רוצה קודם להודות לנגנים המוכשרים שלנו, שלא מהקיבוץ, יואל ונמרוד, מתופף ופסנתרן, אין עליהם. תודה רבה. מדהימים. שלום, חג שמח. ברוכים הבאים, חג משק 2022, 70 שנה לקיבוץ. קבלו אותם אחד אחד, אופיר בר שלום! אורי זיף! הילד בר! אלה נבות! הלו נתיב! ילד יום הולדת, יעל רז! מאיה שוורץ! מעיין בוניטו! מעיין זילבר! נינה ירקוני! עדי דוד, עדן רוזנברג, רוני מואר, שחר יעקבי, שירה אלקיס. ערב טוב, קיבוץ יקר. תודה רבה שבאתם לחגוג איתנו את חג המשק ה-70 לקיבוץ. אנחנו מאוד מתרגשים ומקווים שגם אתם. לפני הכל, אנחנו רוצים להגיד המון מזל טוב ליעל רז, שחוגג היום יום הולדת 18. כל האחים מוזמנים ללכת עכשיו לצדדים של הבמה. ועכשיו אנחנו מאוד מתכבדים להזמין את ליאור רופמן לין, יו"ר הקיבוץ, לברך. מי שמי שבאבא, ברוכה. אין, אין, אין חגיגה בעקה. קבוצת ליצ'י יקרה, הנה אתם מצטרפים לשרשרת ארוכה וחזקה של מחזורים וקבוצות שסיימו י"ב לאורך 70 השנה של הקיבוץ.
על אף התהפוכות והשינויים שעבר על הקיבוץ, השרשרת האיתנה והמתמשכת הזו מעידה על כוחו של הקיבוץ והקהילה שלנו כאן. ומראי ההיסטוריה של מקומכם בשרשרת, הזרקור הערב מופנה אליכם קבוצת ליצ'י, שכנראה לא לחינם בחרתם בשם הזה. פרי הליצ'י, קליפתו קוצנית ומגנה כמו שריון על הפרי הרגיש והמתוק המצוי בתוכו. ובלב ליבו של הפרי ניצב גלעין גדול ומבריק, אותו עוטף הפרי ברוך. בזמן הקצר שיצא לי להכיר אתכם, יש לא מעט קווי דמיון ביניכם לבין הפרי שלכם. יש לכם שריון, ערכים ותפיסת עולם, ואתם יוצאים למאבקים להגן על עקרונות אלה. אבל יש גם הרבה מעבר לקליפת השריון. אתם חבורה מקסימה, מתוקה ומכילה, ועם בסיס חזק שיוביל אתכם לאורך חייכם בכל הגלגולים השונים שתעברו. בראתם בתוך קבוצתכם עולם שלם של חיבורים, תפיסות, עולם וזיכרונות, במקביל להתבגרות ועצמאות של כל אחד ואחת מכם. האקלים הדרוש לגידול הליצ'י הוא טרופי חם, עם גשמים ולחות, ומצע הגדילה הטוב ביותר הוא אדמה מעט חומצית ועשירה בחומר אורגני. נראה שבמערכת החינוך הקיבוצית שלנו, לאורך השנים, קיבלתם את האקלים הדרוש לסגסוג, ואולי אפילו ספקתם קצת חמיצות, אבל עם הרבה אנושיות שמעורבבת בהרבה אורגניות שורשית טהורה ועמוקה. אני מאחלת לכם שתיקחו איתכם למסע הרבה מהליצ'י שבכם. תצקו לתוכו כל אחד ואחת בדרכו או בדרכה המיוחדת את עצמכם. והנה לכם כבר בסיס איתן שיסייע לכם לאורך השביל החדש שאתם כובשים ברגליכם. בהצלחה בדרך ושימרו על עצמכם. עוד שנייה. זכרו שבמסע לא צריך להסתכל רק קדימה, אלא כדאי ואף חשוב להסתכל לצדדים למעלה, ולא פחות חשוב מכך אחורה. חזרו הביתה מדי פעם, והעיפו מבט לוודא שאנחנו בסדר. ולכולנו חג שמח, שיהיה חג משק שמח. תודה רבה לליאורה. ועכשיו, הם פה תמיד בשבילנו, תומכים בנו תמיד, אפילו שלפעמים הם קצת חופרים, המשפחות שלנו. אנחנו מזמינים את תמר נבון לברך בשם המשפחות. ערב טוב. לפני שאני מברכת, אני מזמינה את האחים לעלות לכאן. תגידו, איזה גיל יפה זה, אה? הגיל הכי עסוק בעולם. נסו אתם להשתבץ בסדר היום שלהם. מפגן אש, מסיבת חנוכה, פורים איחוד, טירוף המיונים לשנת שירות, עבודה, לימודים, חברות, חברים, התנדבות אינסופית למשימות המשק, אין לזה סוף לדבר הזה. אה כן, היו גם בגרויות השנה. נשף נוצץ, אפטרים וזולה, ונעורים וקניון מותגי ומסיבות הכי שוות בעמק. עכשיו ברצינות. המפתח האמיתי להבנת כל העסק הזה הוא המפתח. איפה המפתח לאוטו? הכי נחשף. תשאירו לי מפתח, אחזור מאוחר בלילה. וכמובן נועל מפתח. ולפתע מפלחת צעקה גדולה את כל הבית. אין דלק! נו, וזה האות הגדול לברור, נועל החזרת מפתח. אני פונה אליכם. אבל היום זה החג שלכם. ונניח רגע למפתח, וזכיתם, איך לא, להיות המחזור שמסיים י"ב בשנת השירים לקיבוץ. והיום אתם איתנו, עם המשפחות, עם כולנו, נחגוג את הביחד שלכם, את המחויבות והדאגה, את הבגרות והצמיחה שלכם. 18 שנה, אנחנו נפעמים מהגדילה שלכם.
ההתעצבות וההתעצמות האישית של כל אחת ואחד מכם. גם את הדאגה והמסירות יוצאת הדופן שלכם בקבוצת ליצ'י אחד לשני. את הבגרות שהובילה אתכם לעמוד כאן היום גאים ונרגשים, מוכנים ובשלים. וכן, גם אנחנו מאוד מתרגשים היום. עברתם שנה עמוסה ומאתגרת. הערב הזה הוא השיא שלה. רגע לפני שאתם מתפזרים, רגע לפני שאיש איש יצא לדרכו, לדרך שסלה לעצמו, ואנחנו כל כך גאים בכם. ונהיה איתכם, נחבק, גם אם זה מרחוק. נאזין, נכוון, נעניק, נכאב, נהיה שם כשקשה תמיד, בכל מקום, באהבה אינסופית. ואתם, תצאו, תבלו, תתנסו, תסתו, תטעו, תהנו, תלמדו, תיכשלו, תתאמצו, תאבדו, תמצאו ותמצאו. ואז נבקש, אל תשכחו לחזור אלינו. בטח קצת אחרים, קצת גדולים, קצת מפוקחים. אנא תישארו בעיקר אתם, ותמיד תמיד הילדים האהובים שלנו. חיבוק ענק מכל המשפחות. תודה רבה משפחות שלנו, אין כמוכם. ועכשיו עברנו איתם בנעורים שנתיים של חוויות, צחוקים ובעיקר הרבה עצבים. אנחנו רוצים להזמין את דובדבן האהובים שלנו לברך. שלום לכולם. אהלן. שכבת ליצ'י היקרה, שמחים אנו בקצת עצובים עקב עזיבתכם מבית הנעורים. עברנו בנעורים ביחד שנתיים נפלאות, מלאות צחוק, כיף ואהבה. נהננו מאוד במחיצתכם ומקווים שנהניתם ממנו גם. ברצוננו להגיד לכם כמה מילות פרידה כדי לסכם שנים אלו. אתם קבוצת ליצ'י עזרתם לנו לשמור על המסורת ולאחוז בדברים החשובים לנו בנעורים, כמו מפגן האש, חנוכה איחוד, פורים איחוד, טיולים, הפקות שונות. ניהלתם, עזרתם, החלטתם לקחת אחריות ולימדתם אותנו את כל מה שאנחנו צריכים כדי להמשיך ולהוביל את הנעורים. מוקירים תודה ואוהבים המון, קבוצה דובדבן. אנו, קבוצת ליצ'י, מחזור ס"ו בקיבוץ גבעת חיים איחוד, זוכים בזאת להעביר אליכם למשמרת את דגל היישוב כאות וסמל לאחריותכם להובלת הנעורים. היו נכונים ושימרו. תודה לענבל סמית על הסיור של הליצ'י. תודה לדובדבן, מקווים שתשמרו טוב על הדגל ועל הנעורים. אנחנו מתרגשים מאוד להזמין את האחת והיחידה, לביאה בן אור, לברך. תודה. שלום, גם אני מתרגשת. אוקיי. אז כמה מילים ממני אליכם, שדרכם עובר תמיד משהו אחר. כשחיפשתי את עצמי, מצאתי אותך. יש משפטים משירי משוררים דגולים, אליעד נחום וצליל קליפי, שהם ממש מדויקים לנו. איך אומרים אנשי הטיפול והחינוך? מחזיקים משהו. ואני מוחזקת על ידי המשפט הזה. מוחזקת כבר שנים רבות. אני יודעת שאם אני קרובה אצל עצמי, אני מוצאת אוצרות. אז תזמזמו את השיר הזה, מסע. וגם תתעסקו בעצמי שלכם. אז אם התחלנו עם שירי משוררים, אנחנו ממשיכים. אני אלוף העולם בלהדחיק. כל מה שמפחיד אותי, כל מה שמלחיץ, אני משתיק. חנן בן ארי. כולנו כאלה.
עוסקים רוב הזמן בלהדחיק, בלהסתיר, בלהשתיק את עצמי. אז אני, ממרום גילי, אומרת לכם שזה לא אמצעי יעיל לחיים. זה מביא אותנו קרוב מאוד, אולי אפילו אחורה. ואנחנו רוצים קדימה, גבוה, לאן שאפשר עבורכם. אז תתבטאו, תוציאו, תשתפו, אל תסתתרו, אתם נהדרים, באמת. כל אחד מכם. תמיד אני משתוקקת שתסתכלו במראה ותראו את מה שאני רואה בכם. שאתם אנשים מלאי עוצמה, מלאי יופי, תמימות, יכולים, רשימה ארוכה, מלאה בכל טוב, באמת. אני אלוף העולם בליפול ולקום כמו גדול. את תראי, כמו אוף החול, אני נשרף, אבל בוחר בכל יום להמשיך לחיות, אני אלוף העולם. אז חנן מתגאה שהוא אלוף העולם. אני מניחה שהוא מתאמן בזה, בליפול ולקום. בינינו, זה מה שכולנו עושים כאן כל הזמן. אבל להיות טובים במשהו דורש אימון. תתאמנו, תתאמנו במה שחשוב לכם. והיות ואתם עדיין בחיפוש, אז תתאמנו מלא, במלא דברים, ואל תתעצלו בזה. ונסיים בגדולה מכולם, אין פזמון, תרקדו, עדן בן זקן. אין רגע נכון לרקוד, לשמוח, לראות שהירח פתאום עלה. אין פזמון, יאללה תרקדו את החיים שלכם. כמו שאני תמיד אומרת לכם, עם השומר הפנימי שבנוי, שבנוי חזק בתוככם בפנים, ויודע מה נכון ומה לא, אז תקשיבו לזה ותרקדו מלא. תודה לביאה, אוהבים אותך מאוד. ואחרון חביב, אנחנו מזמינים את עדן גבאי, המדריך שלנו. הזרה זה קצת ארוך, אני מתנצל מראש. נתחיל איתכם. בספר הלא כתוב של מדריכי הנעורים אין שום פרק שבו מתואר לפרטי פרטים איך נפרדים משכבה. ולא כתוב בשום מקום מה עושים עם כל הזיכרונות, עם כל הרגעים, אלו שהיו טובים, אלו שהיו קצת יותר קשים. לא אמרו לי מה צריך להגיד ומה כותבים בברכה, ובכלל לא הכינו אותי להתאהב ככה. ברור שהכל כבר נכתב, ושכל משפט יישמע פה כמו קלישה, אבל הברכה הזאת היא זמן מצוין בשבילי, בעיקר להגיד לכם תודה. שנתיים שאנחנו יחד, שנתיים שאתם נותנים לי ללוות אתכם ברגעים מעניינים ומורכבים, קשים או סתם משמחים, בבית ספר, בבית, בנעורים. ואני בכלל לא תכננתי, ובאמת שלא ידעתי שאנחנו נכיר כל כך לעומק, ולא ידעתי כמה הפרידה תהיה מורכבת וקשה גם עבורי. בשנתיים האחרונות ראיתי אתכם מתבגרים מולי, מפתחים חשיבה ביקורתית שהקיבוץ עושה לכם קצת שרירים, עם אדירות, מלווים את חברים שלכם ברגעים משמחים ועצובים, עוזרים למשפחות שלכם במה שרק צריך, מגלים אכפתיות לנעורים, לקיבוץ, ובעיקר בעיקר שמחים ומאושרים. וככה עבר לו שבוע אחרי שבוע, חמישי ישיבות בלולים, מוצ"ש או בבירצה או בנעורים, וגם מתל אביב התחלתם לאט לאט לגלות, איפה אלון? נהוג להגיד שהזמן עובר מהר, אבל הוא לא. השנתיים שלנו יחד עברו כמו ששנתיים עוברות. לפעמים מהר, לפעמים מעט, לפעמים בנעימים, לפעמים בייסורים, שנתיים. ובכל הזמן הזה, בגרויות וגיבושים, מיונים לשנת שירות, טיול נעורים, ושוב מיונים לשנת שירות, וירדנית עם השכבה, ועדן אני מאחרת, ועדן אין לי אוטו אבל, ועדן הנעורים רחוקים. אתם יודעים, שיחות הרגילות שלנו. אני נוטה להגיד בנעורים שקשה מאוד לעבור את התיכון בלי שיש לך בחיים מבוגר שאתה סומך עליו ושנוח לך לדבר איתו. אז למרות שאני בן 23 ועדיין לא מבוגר, תודה שנתתם לי להיות שם בשבילכם. תודה על הזדמנות אמיתית לקחת חלק בחיים שלכם. רציתי להגיד לכם שאני מאוד אוהב אתכם, באמת ומכל הלב, ושאני הולך להתגעגע מאוד מאוד. אני סומך עליכם שתעשו חיל בחוץ, שתקשיבו לאחרים, שתתחשבו במי שלידכם, שתשמרו על קשר טוב עם המשפחה, כי בסוף זה מה שחשוב, שתאריכו את החיים בקיבוץ, כי פשוט טוב פה, ובעיקר בעיקר שתשמרו על עצמכם. אני מקווה שהשבילים עוד יפגישו בינינו, אתם יודעים שאני אהיה מאושר לשמוע מה איתכם, אני גאה בכם מאוד ואני אוהב אתכם לאללה. עוד שנייה.
עם הפזה מגיע גם האומץ שלי והחוצפה. אני מנצל את המעמד, חג משק, להגיד תודה ענקית על השנתיים, אולי היפות בחיי. על שעות על שעות עם הילדים והילדות שלכם, על עשרות שיחות איתכם ההורים, על עוד כמה קילו שעליתי בגלל גיל ואלה מאחדה, על עוד רגע של התלהבות מהירוק סביבי בזכות ני וצוות של הנוי, על המון רגעים טובים ונעימים, על חוויות מעניינות, אנשים טובים, ובעיקר על שגרה שאני עוד בטוח שאני אאמץ אותה שוב. גיליתי עולם מדהים, קהילה חמה ואוהבת, וכמו המיסטיקנים הסינים, בחג הזה גם אני קצת שמח, קצת עצוב. משפט אחרון, יש פה מערכת חינוך מדהימה, צוות אוהב, אכפתי ומסור, וזה מעורר קינה לחשוב על איך הילדים זוכים לגדול פה. סתודות אחרונות, ליפת היועצת של המערכת, שלא זזתי בלעדיה בשנתיים האחרונות, ושהשקט שלה בעשייה הוא כל כך כל כך חורש. עוד אף. אבל אחרון. ובעיקר, בעיקר, בעיקר, בעיקר ללוויה. יש בינינו קשר מיוחד, בעיקר כי את אישה מאוד מיוחדת. זה לא עצוב שמסתיים חלום, זה לא עצוב כי אתם נשארים איתי. אני אתגעגע, תודה. אין פזמון, תרקדו. תודה רבה לעדן, אנחנו אוהבים אותך מאוד. עכשיו אנחנו. לפני 18 שנים שנולדנו, היינו כאן על הבמה בטקס שבועות. לפני 12 שנים עמדנו כאן על הבמה בעלייה לכיתה א'. לפני 6 שנים עמדנו כאן על הבמה בהצגת בר המצווה שלנו. והנה אנחנו כאן היום, עומדים על הבמה, מסיימים י' ב' עם המון התרגשות, שמחה וקצת עצב. מסיימים תקופה משמעותית בחיינו. זכינו לגדול בקיבוץ ולעבור פה חוויות משמעותיות ביחד, מהגן ועד לנעורים. פעילויות, טיולים, מסיבות ומסורות. כל הדברים האלה גרמו לנו להבין שאין מקום יותר טוב לגדול בו מאשר הקיבוץ. התמיכה, האהבה, החברות, זה משהו שאין בכל מקום. לכבוד חג המשק ה-70, אנחנו מאחלים לקיבוץ שעוד הרבה דורות ימשיכו לגדול כמו שאנחנו גדלנו. שהקיבוץ ימשיך לגדול ולהתעצם ולא יוותר על אורך הקיבוצית שלו. רגע לפני שכל אחד מאיתנו יוצא לדרך חדשה, אנחנו בטוחים שלא משנה איפה נהיה, תמיד נדע שפה זה הבית. ועכשיו יש כמה תודות שאנחנו רוצים להגיד. קודם כל למשפחות שלנו, שליוו, תמכו והיו פה בשבילנו תמיד מהרגע שנולדנו. לצוות החינוך שליווה אותנו לאורך השנים, למדריכים והמדריכות. תודה מיוחדת ליפת זילבר, שמלווה אותנו בשנים האחרונות, ובמיוחד בשנה האחרונה, בהכנות למיונים לשנת שירות ולצבא. ליותם שוורץ, שהיה איתנו בחודש קשה ומשמעותי בחיינו, במיונים לשנת שירות, תודה רבה על כל העזרה שלך. והכי הכי חשוב, לעדן גבאי ולוויה בן אור, שעוזבים השנה איתנו. לוויה, תודה על כל השנים של התמיכה, ההקשבה, העשייה והלמידה. על הרצון הטוב שלך להיות בשבילנו תמיד ולתמוך בנו בכל דרך שנחליט. החינוך בקיבוץ זכה בך, ואין ספק שהפכת אותו למשהו היום. מאחלים לך נחת וענה עם הנכדים ואוהבים אותך מאוד. ותודה אחרונה לעדן גבאי. אנחנו רוצים להודות לך על שנתיים מדהימות. תודה שתמיד היית פה בשבילנו. גם אם לא תמיד היית זמין. לייעץ, לדבר או סתם לזרוק מילה טובה. תודה שליווית אותנו בכל רגע, ברגעים של שמחה, של כיף ושל צחוקים, וגם ברגעים קשים של עצב, של פרדות ושל קושי. אנחנו שמחים מאוד שאת השנתיים האחרונות שלנו בחינוך זכינו לעבור איתך. בפעילויות, פרויקטים, שיחות. ועוד שיחות. ומי היה מאמין שנגיד את זה, אבל גם התוכן שהעברת לנו היה מעניין מאוד. אין ספק שלמדנו ממך המון, אוהבים אותך מאוד מאוד, וכמובן, אין מדריך טוב, יש מדריך שטוב לו. ועכשיו, לרגע שכולנו חיכינו לו, תודה רבה שהגעתם לחגוג איתנו, מקווים שתיהנו מההצגה. זה רק מפני שהכל חדש. לא צריך לומר לך שלום, אתה יוצא להגשים חלום. מכאן הדרך מפתיעה לטוב, לפעמים לרע. גם אני צעדתי
איך קרה שבמצמצך את אתה גדלת בבת אחת? זה הזמן שלך להתפרץ לכל כיוון שליבך חפץ. מכאן הדרך מפתיעה עברתי בו בעודי צעיר. תגלה שיש כמה שלטים שלפעמים הם טיפה מתאים. מכאן הדרך מפתיעה הכל נגמר, ידעתי שתשובי עוד. קבוצת ליצ'י היקרים, אני רוצה לאחל לכם חג שמח, שתהנו, שתצליחו, שיהיה לכם מפעם טורף, לא כמו שלנו, נכון, שיהיה לכם כיף ביוון, שתצליחו מלא בשנות שכרות, שירות, ואני רוצה למצוא לכם מלא אהבה מקבוצת מנגו היקרים. כשהכל נגמר, ידעתי שנחזור להיות כמו שהיינו פעם חברים טובים, ולפעמים אני חזק ולפעמים גם לא. האם את מפחדת אהובה שלי? אני אשיר ימים של קיץ ארוכים על החלום, והשנים שיעברו לא ישאירו זיכרון. וזה רק אני ואת, זה רק אני ואת היום. כשהכל נגמר חלמתי אלף חלומות על כל מה שהספקתי ועל מה שלא, ואם אני ראוי, האם אני יכול להיות זה שירדם איתך היום? ויעברו שנים ויתחלפו להן עונות. שכבת ליצ'י היקרה, סוף סוף החינוך נפטר מכם, קיבוץ נפרד, להורים יהיה קצת יותר שקט. סתם, לצערי, בטוח לא יהיה מי שירים כמוכם את הפורים ומפגן וחנוכה. אבל בטוחה שהעברתם את השרביט כמו שצריך וחינכתם את דור ההמשך. אני מאחלת לכם המון בהצלחה בכל דרך שתבחרו בה. אני אוהבת אתכם ומתגעגעת אליכם המון המון המון. תייצגו את הקיבוץ בכבוד בכל מקום שלא תהיו בו, והכי חשוב לא לשפוך להם. שנים שיעבור
קבוצת ליצ'י מציגה לכם עושים שכונה בחטא. אורך ההצגה 53 דקות בלי נדר, תנסו לא לצאת לשירותים. התחלנו. Up your clapping hands and pay attention. From the Middle East to the open nations, we come and sweep to your ear, no complications. As you're like, you're come up with the summer. Here we go, go, you better listen. The BBB train riding on a rhythm. We know they're hungry, so we better feed them. Skip the bullshit and get the summer. Kick up your clapping hands and pay attention. From the Middle East to the open nations, we come and sweep to your ear, no complications. As you're like, you're come up with the summer. Give me summer. שלום לכולם. שלום, היי. דקה רגע, אני מכנה את האופניים. כולם כאן, נכון? אין לי זמן, אני רוצה להתחיל כמה שיותר מוקדם. יאללה, מי כאן? מעולה. עוזי, נהדר. עדי תירוש, אני שמח מאוד שהצלחת להגיע. ואת שי פרץ, טוב, אתם כבר כולכם מכירים אותה. מזכירה שלנו משנת 22, נכון? כמה זמן זה כבר? התחלתי שהקיבוץ חגג 70, החודש נחגוג 100. 100 פחות 70. 20. כבר 30 שנה. מעולה, תודה. מני, מי הפעיל את ה... מני, איך אתה? אני בסדר. מולה, יואל, איך אתה? אתה תמיד בסדר. אני, אתם יודעים איך אומרים. נו. מה? מחכים שתגיד. מה להגיד? אמרת, אני, אתם יודעים איך אומרים. איך אומרים מה? מה? בדיוק. מה? בייבי, אמרת אני, אתם יודעים איך אומרים. נכון. אז איך אומרים? מה? נו, נתקדם. יש פה קרישים באזור? מני, זה ממש, אבל ממש לא מתאים עכשיו. אני צריך להתנצל על זה? אני מני ירון, ואני עומד מאחורי כל מילה שלי, גם אם צריך לשבת. טוב, טוב, מני, שב, שב. תקשיבו, דבר ראשון, אני רוצה שתבטיחו לי, שכל מה שנאמר כאן, בחדר הזה, יישאר אך ורק פה. ברור, ברור, ברור. בטח, סך בקטחה. נשמע בפרדס. מה, עוזי, זה לא מספיק. נשמע גם ביואל. עוזי, אתה יודע מה אומרים על מי שנשמע בחבר? מה אומרים? על מי? על מי שנשמע בחבר. מה אומרים? בדיוק! מה? לא יודע. נו, שבו, שבו, תקשיבו, יש לי חדשות ולא ממש טובות. מאוד לא טובות, יואב מורג. נורא והיום, פיצ'ר אחת אלו ישו לי בפרדס, פשוט ריקן את כל הפרדס. מה הקשר עם מורג? נו, תראו, הבוקר קיבלתי את זה, הנה. רשימת קניות לקולבולית. מה? 200 גרם קצת. לא את זה. הבוקר קיבלתי... מה אתה עושה? הנה, את זה. יש לי כבר הרבה דברים. הרבה. מה? מה זה? בדיוק מה שזה. תביעת ענק. על סך 2.7 מיליון שח? מה? רגע, מה? 2.7 מיליון שח? אתה בטוח שקראת נכון? 2.7, את בטוחה שאת קראת נכון? תראי לי. הנקודה כאן שיד השתיים, נו. זה פעורים של בראוניז. 27 מיליון שח? מה? עכשיו קראת כמו שצריך. הקיבוץ עומד בפני תביעה של 27 מיליון שח, ואני מי שרשום בסעיף להלן הנתבע, עידו פרי. כי אתה יו"ר קיבוץ. נכון מאוד. מי התובע? אז ככה, זוכרים את שכונה ח'? זאת השכונה שחפרו שנתיים מתחת למגדל מים עד שהתחילו לבנות. לא, לא, אני מדברת על שכונה ה', אני מדבר על שכונה ליד הקובאני שם. מה קובאני? לא תקום שכונה בפרדס זה. אבל עוזי. לא, מה הקשר קובאני? אני לא מדבר איתכם על שכונה קוף, אני מדבר איתכם על שכונה ח'. או איפשהו פעם החיילים הישנים. נו, תסביר מה הבעיה. אז ככה. הקבלן ד' אלף בניו, ואשתו השנייה בעם הם החברה שבונה. כן. ד' אלף לקח הלוואות של מיליונים לעשות פיתוח ל-16 יחידות דיור בקיבוץ. כן. ואנחנו התחייבנו שתוך 18 חודש נחזיר לו את הכספים מהקונים של אותן הדירות. כן. אחלה דיל, אנחנו צריכים לתבוע אותו. על מה? לא הבנתי מה הבעיה. הבעיה היא אוזי לס, שעברו 18 חודש ואפילו דירה אחת לא הצלחנו למכור. איך זה יכול להיות?
כי האדמה שם בעייתי, תגידו, זה היום הראשון שלכם שם, האדמה שם בעייתית, איפה שאתה לא תוקע מהדר, אתה נתקע בספה ישנה, מלא אסקביאס, או באיזה גרביים צבאיות ישנות, שלא עשו כביסה, אי אפשר להיפטר מהריח, או מאסקביאס. אין על אסקביאס. צודק, בעיקר בחורף. אז אין קונים לדירות, ואין לו איך להחזיר את הכספים שדלת א' לקח בעבור הפיתוח, ועכשיו הוא תובע. אתם מבינים מה זה אומר? שלא יהיה 10% הנחה ביום שוק בכל בו? מה? שיפסיקו עם הקוסקוס ביום שלישי בחדה? בושה וחרפה! וקלימה! ותיצא! ורינה! תגידו, השתגעתם? הקיבוץ יקרוס כלכלית! שום ענף לא יוכל לפעול! שום אירוע תרבות לא יכול להתרחש! וזה כולל את חגיגות המאה שמתוכנות לעוד חודש! הקיבוץ ייכנס לגירעון כלכלי כזה, שלא נראה מאז שנות ה-80! ואותי, עידו פרי, יזכרו כיור שהפיל את גחה! אתם יודעים מה זה השפלה הזו אחרי ההצלחה של הקרפ? אתם יודעים מה נהוג לומר על מי שהצליח בגדול בתחום הקרפ? מה? מי? מה נהוג לומר? על מי? על מי שהצליח בתחום הקרפ. למה צריך להגיד לו משהו? אתה אמרת! אתם יודעים מה נהוג לומר על מי שהצליח בקרפ? אתם יודעים? מה? ריכוז! חייבים למצוא רעיונות ופתרונות להכנסה מיידית לקיבוץ, אחרת אני הולך לאכול אותה. יקפיאו את כל הנכסים שיש לי פה, כולל את האופניים החשמליים האלה, ותדעו לכם שאני לא הולך ליפול לבד. כולכם תיפלו איתי. זה ברור? עכשיו, קדימה, בואו ותביאו לי רעיונות. אני אומר, ניקח את כל העירונים האלה שחושבים שהם בני קיבוץ ונשדוד אותם. כן. נו, ברצינות עכשיו, בני, בואו את בקיבוץ חמורות. לא באנו לצחוק. בני. מה אמרתי? אני אומר, נמצא את המאוחדניק הזה שגנב אבוקדו מהחלקה המערבית של הפרדס. נכון. ונסחט אותו, ואת כל הקיבוץ המכוער הזה שלא עד שיחזרו את הכסף. הייתי גונב להם אבוקדו מהפרדס שלהם, אבל הפירות שלהם לא שווים את זה. עוזי, אבוקדו זה מטע, לא פרדס. את עובד שם, אני. יש למישהו רעיון טוב? תקשיבו, אפשר לקחת איזו שכבה שלא גר כאן, לשכנע אותם שיבואו כל בני כיתה ויקנו את כל השטחים בשכונה. באחד הקיבוצים סיפרו לי. מה סיפרו? איפה? באחד הקיבוצים, תדבר עד הסוף, פורגצי! די! רגע, אולי יש משהו ברעיון של יואל, אבל איזה שכבה תרצה לעבור? יש את ליצ'י, מתוקים שלי, כבר 30 שנה הם לא פה, חלות. ליצ'י, עד שנפטרנו מהם, עכשיו נחזיר אותם? מה יש לך? יש שם איזה פרופסור אחד, משהו... זילבר, הוא יכול לקנות בערך חצי עמק חפר. זילבר? הלבן עם הגיטרה? הוא נהיה קריש? נו, בחייאת, בני, הוא בן קיבוץ. אני צריך להתנצל על זה? אני דדי ברון, ואני עומד מאחורי כל מילה שלי. חבר'ה, המצב לא כזה גרוע. שמותי מישהו? כן. שמותי? כן. רק לא לאכול יותר משלוש ביום לעושה פוקים שאלוהים ישבור. עוזי, פוקוס! שמותי? לא, אני לא רוצה שמותי. ברור לך, שאני לא נמצא דרכים, שאנשים יקנו את הקדירות. למכור שטחים בפרדס, במקום. עץ אבוקדו אחד לא יזוז מהפרדס. בייבי, אבוקדו זה מטע. עדיין, חבר'ה, אנחנו במצב חירום, חייבים את המצב ליצ'י איתנו. שי, תקרא להם שיבואו לסיבוב עוד השבוע. אני תומך במהלך, אבל הפרדס מחוץ לתחום. מה שאוזי אומר, קדוש. ביזיון, ואני עומד מאחורי כל מילה שלי. תתקשרו לי, ליצ'י. חוץ מזה, הכל טוב. כן, אוזי, חוץ מזה, שהקיבוץ עומד תקרוס כלכלית, הכל נשאר אותו הדבר. איזה יופי, הכי טוב אותו דבר. אתם יודעים? קראתי פעם פתגם סיני עתיק. ש... מה? מה הוא אומר? מי? די! Up your clapping hands and pay attention. From the Middle East to the open nations, we come and sweep to your ear, no complications. As y'all are here, come on, give me some more. Here we go, go, you better listen. The BBB train riding on a rhythm. We know they're hungry, so we better feed them. Skip the motion and give me some more. Pick up your clapping hands and pay attention. Hi, כולם. רוני ואלה. כאן זה בסדר? כאן זה בסדר. אז מה קורה? מה קורה? הופ, קבוצת ליצ'י. בואו, אני רואה שכבר התחלתם להגיע. תשבו, תתמקמו, אנחנו דקה מביאים עוד משהו ונתחיל. נטה. Oh my god, guys! נינה! I miss you guys so much, long time no see! מה היא אמרה? לא יודעת, מה היא אמרה? היא שאלה מה קורה. הכל סבבה, חיים זורמים, האלרגיות מטוהרות. כן, את יודעת, ילדים, חוגים, עבודה, בגרות. בגרות? כן, בגרות. עוד לא הצלחתי לעבור את הבגרות בספורט. מחר יש לי עוד ניסיון לעבור את נרות צמאיין. אם כבר
דיברתם על הילדים שלי. לא דיברנו על הילדים שלך. אני אספר בכל זאת. מה נסגר עם כמות החוגים? I mean, what's up? סוסים, שחייה, שחילה, כריתת עצים, כילוף אגסים. אצלי בבית, הילדים רק בחוגי ספורט. בחיים שלכם לא ראיתם ילד בן 7 בכזה כושר. אצלנו הם רק בחוגי יצירה. יצירתיות מאוד חשובה בעולם המתפתח של היום. דיברתם יחד? כן, אנחנו יודעות. הקטנה שלי, המילה השנייה של אחרי האייפון, הייתה קרמיקה. ברגע שהיא יכלה לשבת, היא צריכה ליצור בחמר. למרות שהיה איזה ריח די... זה לא ריח של חמר, אבל זה החום. שיט! אז שלום לכל הגביעים המדהימים שלי. אתם תופסים אותי בדיוק ברגע שבו אני חושבת לגישה מאוד חשובה. הקיבוץ שבו גדלתי מזמין אותי, הוולוגית את האהובה שלכם, לחזור לקיבוץ. יותר מדי התגעגעו אליי. טוב. מי לא? מאיה! כמה אור את מכניסה לנו לחדר? זה הפנס של הטלפון. בכל זאת, תביא חיבוק שנתחבק עם צ'קרות האהבה שלנו. קאט! מעיין, אני לא חושבת שמישהי שלובשת מה זה? עצות? זה בגדים ממוחזרים, מסקי יוטה. עצות. לא חושבת שמישהי שלובשת עצות תיכנס לפוסט שלי. נשיקה באוויר? מרחוק. אז מה איתכן? למה לא קוליצ'י כאן? הם בדרך, הם עוד מעט יגיעו. אה? דיברתם יחד? כן, אנחנו יודעות. מגניב. שלום לכולם! היי! וואו! שני! אומייגאד. שירה. שירה? איזה הילה יש לך סביב הראש. זה הקוקו שלה, מעיין. שלום גם לך, מעיין. בכל זאת, אני אתאר אותך. מעיין, מה זה הגועל נפש הזה? זוזי, זוזי. אז היי, מה קורה? הגעתי בזמן או שפספסתי משהו? הכל טוב, הם עוד לא התחילו. אה? דיברתם ביחד? כן, אנחנו יודעות. אם כבר דיברתם על הריונות, I mean, pregnancies. הריונות, לא דיברנו על הריונות. אני אספר בכל זאת, שלי היו כל כך קשים. בחילות, תקעות, סחרחרות, והצירים. אני, מרוב שהצירים שלי היו קשים, הרופאים המציאו להם שם חדש. צירים מאוד קשים. אוי, שאלה. שם קליץ. אני גם חושבת, נכון. אני הייתי בחדר לידה יומיים. רק יומיים? יומיים רק ארגנתי שם את המצלמות. אני הייתי בחדר יולדות שבוע. אנחנו ילדנו אחת מול השנייה. מה? איך? תכננו הכל מראש עם הבעלים שלנו. קריפי. קיצר, בהיריון שלי, 40 שבועות. כנראה קטני לא רצה לעזוב את אמא. 40? זהו? הקצר שלי לקח 43 שבועות. 43 שבועות? הייתי חותמת עכשיו, הקטנה שלי הייתה לי בבטן 46 שבועות, זה מלא. הילד, דארלינג, 46 שבועות? כן. אני, רק אחרי שבוע 46, התחלתי לספור. אני ילדתי שלישייה, בפער של 3 ימים. Every day, it was a different kid. וואו. הלידה של החתולה שלי ארכה 10 שעות. מה? בשנים של כלב זה מלא זמן. אוי, יאי, זה מה? שאני יכול. אלון! מה? וואו, אמר. מה, אני יודעת הולנדית. אלון, מה אמרת? היי. היי. איחרתי? לא, הם הלכו להביא משהו. אה, דיברתם יחד. כן, אנחנו יודעות. שער ביהל? יהל? מה קורה? ראיתי אותך מזמן בחוץ. סיגריה. מה קורה, חרות? יהל, בחיים לא ראיתי משהו כזה. העילה שלך? מתונפת. אני התכוננתי לרגע הזה כל החיים שלי. יש לי פה 3 ענפי מרווח, אני אתאר אותך בצ'יק. מה זה, אפשר להשן את זה? אל תיגע לי במרווח! מה עופר עלייך? לכי שבי ותירגעי, מהר שבי. מה הוא עושה? שבי, תנשמי עמוק. מרווח, מרווח. שבי. מה עושה? נחזור לך יותר מאוחר. ביי. או, סוף סוף נתחיל מתחרפנת. אתה מי שעושה לנו את הפרזנטציה, נכון? מה? לא. זה אני עדן. עדן? I can't believe it. וואו. וואו. דארלינג, you're a lawyer. תקשיב ככה הוא נראה לו. לא זה איתך. אז מה שם כולם? איפה אורי? ממש הוא גם יגיע. וואו, תעזבו אותי. וואו. הפועל עולה, הפועל עולה, הפועל עולה. איזה שיר מרתק. מי כתב? עממי. הפועל עולה, הפועל עולה, הפועל עולה. תניח לנו! דיברתם יחד. כן, אנחנו יודעות. תודה, עידו. או, קבוצת ליטי. שלום. איזה כיף לראות שכולכם הצלחתם להגיע. לנו חשוב מאוד שהשכונה הזאת תהיה מיוחד בשבילכם. אז תכירו את קוף. קרן, קרן. היא תעשה לכם פרזנטציה. השכונה אחרת, תראו לכם סיור בקיבוץ לאחר מכן. קוף, הבמה שלך. קרן. תודה, עידו. אז מה שלומכם? שתיתם קפה, אכלתם עוגיות, הכל בסדר? יש עוגיות מרפאה, טריות. בואו נתקתק את זה, דברו. הבנתי, ניגש ישר ולעניין, לא צריך קפה. שכונה,
חטא. כן, שכונה חטא. מה את עושה? הקמנו במיוחד בשבילכם. במיוחד? בחטא. בתים בשיטת בנייה חדשנית. חדשנית? בחטא. קשיים סינתטיים, שהילדים יוכלו לשחק עליהם. לשחק? בחטא. גן שעשועים חדש דנדש. חדש? בחטא. בקיצור, השכונה הכי יפה שתראו. הכי? גם בחטא. הכי, הכי זה בכף. בסדר, אז תוריד את המשפט האחרון. אחרון, גם חטא. רגע, איפה השכונה ממוקמת? או, טוב ששאלת. השכונה בחיילים הישנים. מה? נכון. כן, הורדנו את כל המבנים המתפרקים האלה כדי לבנות במיוחד לכבודכם שכונה לתפארת. אתם הורדתם לגמרי את שכונת החיילים? מה עם כל מסיימים את בית? איפה הם יגורו? מה עם האחווה? הבגרות? לצאת מהבית ולהיות עצמאים? לא הייתם כאן המון זמן, אה? ממזמן שאין את כל החיילים שמיילים האלה, רק משפחות גרו שם ב-20 שנה האחרונות. כן, זה באמת, חבר'ה, מה זה השטויות האלה? זה לא הצבא שלכם, שהכל היה טוב ויפה. היו דירות במחירים מצחיקים. המחירים היו מצחיקים? אתה יודע מה היה מצחיק? מה? המחירים. מה? נראה לי. עידו להזכיחה, כמעט לאף אחד מאיתנו לא הייתה דירה בכלל. רגע, רגע, רגע. אתם הקבוצה שבה הפסקנו? נו, סגירת מעגל, מעגל, חטא. ובגלל שלא הייתם כאן המון זמן, חשבנו לערוך לכם סיור במקומות המדהימים בקיבוץ. הסביבה הכי טובה לילד לגדול ולזקן לנבול. אז מה אומרים שנצא? בטח. תשובה טובה, עידו. אני אומרת נתחיל בבריכה. בריכה. בחירה מעולה. בחטא. מה הוא אמר? אלון, מה אמרת? בואו. אחריי. אחריי, גם בחטא. ממש בסדר, אם את מרגישה שאת אחלה גבר, אבל אישה אבל אישה מה שתחפש לגמרי, מה שתקבל תהיה שום עזרה למה שתכף יתחולל יש שמועות שהיא חזרה כבר לא צריך להתפלל כדאי שתגדל שלחו מיקום למסיבה הכי טובה במדינה בקירת הפרוצדורה את כבר לא ילדה קטנה שעתיים מתארגנת את בכלל לא מבינה את כבר מוכנה זה ממש בסדר אם את מרגישה שאת אחלה גבר אבל אישה כן, את הכי אישה תצאי אליי בטלי פגישה הכי קרישה טרף קל בביל חישה אם היה אפשר הייתי מגלה לך זאת את תמידית וזה עובד עליי מאוד זה סיכון, זה סיכון, זה סיכון מסוכן אם יהיה חלש נעשה תיקון מסוכן הלב שלי עושה לי בום בום תבדק את זה. שכי מיקום. הכל מוכן. שלחו מיקום למסיבה הכי טובה במדינה. מכיר את הפרוצדורה, את כבר לא ילדה קטנה. שעתיים מתארגנת, את בכלל לא מבינה. את כבר מוכנה. זה ממש בסדר. אם את מרגישה. אם את מרגישה. שאת אחלה גבר. אבל היא זה הטוב שלי אז אל תגולי ויאללה פרטי
שאנחנו עשינו לבריכה. שיפצנו את השיפוץ, הקמנו את האי בחזרה, בנינו מתקני משחקים חדשים, מעיין שנובע מתוך האדמה, חדר כושר בגודל של ערן פרי, והכניסה לחברי קיבוץ חופשי. אבל אתם צריכים לשלם כל חודש לקיבוץ. בקיצור, בון בון ירה. וואו, תראו את המקום הזה, איזה יופי, איזה מים. אוי, זה כיף. על מה את מדברת? קוף. קרן, קרן. אין כאן כלום. אני רואה כאן רק בתים וחניות. רגע. אתם בניתם שכונה על הבריכה? עוקבים מדהימים שלי. על מה את מדברת? איפה המים? איפה האי? הנה האי. זה אי תנועה. אבל זה אי. הבטחת מים שנובע מהאדמה. הנה שם. זה פיצוץ בצינור השקיה. מה עשיתם לבריכה? אני לא מבינה. את בבריכה ותכף מתחיל כאן אימון. אז בואו נזוז מהמים העמוקים, בסדר? איזה אימון? בואו, בואו. זכו אחורה. למה דיבורים? אין זמן, עלו לבגד ים וכנסו למים. לא נכון, בני לנג עדיין? בני לנג האחד והיחיד. מה שלומך, קואוץ'? מה? נהדר, איך הילדים, הנכדים, הנינים. מה? יופי, אין כאילו בהזמנה, יאללה, קפצו למים, תהנו מהאימון של בני. אבל הנה. יכול להיות שאנחנו מפספסים פה משהו? תקשיבי לו. מה אתם יודעים שם, נמושות? שימו קרובים וכנסו למים. אבל... אין, די. תזרמו קצת, בסדר? נו, חבל, אנחנו כבר באמצע הסיור. אימון של בני זה נכס לחיים, אוקיי? קפו כובעים. אבל אין פה מים. בבקשה, בבקשה. אני עושה טלפון קצר, תבלו. כן, עידו, זה לא עובד כל כך. אני צריכה ליפות ביום שלישי, אני עושה שבת במאני, ברור? כן, כן. לא יודע בין לבצע. אופ למים. אין פה מים. מה את עושה? נכנסים למים. אבל אין כאן מים. אבל בני אמר. אין פה מים. בשלישי, משחקה לאליפות המדינה. אתם מרשים לעצמכם לדבר? מי שלא הבין... לא הבין. המאמן אמר למים, קדימה! איך אתה מאמן? יוואט! עושים מים עוד. קדימה, חימום. 200 חזה, 400 גב, 900 פרפר, 4,000 קריים. תהרוס לי את זה. מה? צא. יוצא את המאמן. מה את עושה? אמני אמר. אז מה? אבל בני אמר. אין פה מים. מה? אוי, אני רואה שאת כבר לגמרי בעניין איך המים טובים, נכון? אין על המים שלנו. אין פה מים, קוף. יש פה מים, הנה. הנה הם זוכים, אבל הם זוכים. מי דיבר? מי שלא הבין. הגיע רגע השיא בחיים המאפנים שחייתם עד עכשיו. רגע השיא. הרגע הגדול. גדול. הרגע שבו עם הווה הבא, יתגור בכם סוף סוף, סוף אחרי סוף. חיים אלה כישלונות. יקר אתה. הרגע שבו עשה, יראו שלא עזר טוב אותם לחינם. מה זה עשה? הקבוצה שהוא ימני לפנינו, לפני 30 שנה. מי משווה אותנו להם, אפילו שהם לא התנו כבר שנים. רציתי לדבר? ב-24 שעות הקרובות. אתם לא נושמים, לא נושמים, לא ישנים, לא ישנים, לא עושים פיפי, לא עושים פיפי, לא חייבים על מתנדבות, אין כבר מתנדבות, כדור מים, כדור מים, כדור מים, אך ורק כדור מים, רק כדור מים, תחת בראש, שמעתם אותי? כן המאמן, כן המאמן, יופי, תראי להם מה זה מים. תגיד בני, מה נראה לך שאתה עושה? גרשון? גרשון לבן סיימון חשוב. בן בן, תעוף מהבריכה הזאת, עכשיו השעה שלנו, הנבחרת האמיתית. אתם, תתחילו מתיחות, לא רוצה שתיכנסו למים קרים. יש עוד ממש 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 לא. בשלישי משחק אליפות המדינה, הבריכה שלנו. קח את המצב שלך מהבריכה שלי. בריכה שלך? בן בן, אבא שלי בנה את הבריכה הזו. ועכשיו השעה שלנו, לא ראית את העדכון? עדכון שמתכון, מחר אליפות המדינה, הבריכה שלנו. אין כאן בריכה! בן בן, מחר אליפות העולם, הבריכה עכשיו שלנו. אין כאן. אתם רק מחכים את השחייה אותנו ואת הכדוריד. בלי מים אתם סתם כדוריד, ובלי כדור אתם סתם מים. מה? לא משנה, לא יצא לי טוב, אבל הבנת אותי. קדימה בנים. אנחנו בנות. גם טוב. 200 חזה, 400 פרפר, 800 שפירית, 1500 כלב. להברדו. אל תזיזו אצבע. יש, ממש ממש לא. מחר אליפות המדינה. הבריכה שלנו. בן בן, אף מחר אליפות העולם. הבריכה שלנו. אין כאן מים. באסה, בחיים דבר כזה לא קורה לי. אין כאן בריכה. לא לענות לי. אתה, לשאר. מה? לא יקום ולא יישב. בן בן, תחדול אותם. מחר אליפות העולם, זה נראה לך הגיוני? יש, אתה יודע מה זה הגיוני?
ייכנס לי לבריכה לפני אליפות המדינה. אליפות העולם. אליפות המדינה. אליפות העולם. מדינה. עולם. מדינה. אין כאן בריכה. אין כאן בריכה. נגד עצמנו. לא נשארו קבוצות בארץ. כי כולם הפכו את הבריכות שלהם לשכונות או משהו כזה. דפוק לגמרי. הזוי לגמרי. לקשקש את המשך ימוד. קרן. קוף. לא כדאי להתקן אותם שאין כאן כלום. There's nothing here. אני לא מבינה אם אין כאן כלום. איך יש אימון של בני וגרשון? Because look, but no. לא לדבר באמצע האימון. הוא צודק, זה נורא מפריע. שנמשיך בסיור, תצטרפו אלינו אחרי. זה בסדר? תתאמנו, תתחממו. שגור, שטופי את ולשחות. צא. על אישה. אני רואה, נכון? יש מצב שהלול עדיין פה? איפה הבתים? איפה שכונה ג' יש לי תחושה חזקה של דז'ה וו. אולי אפילו תחושה של פמשו. מה? נכון? לא. כאילו לא עברו 30 שנה, אה? טוב, בוא ניכנס נראה מה קורה פה. מה ניכנס? מה התחרפנת? מה היה? אני נכנס עכשיו למה שהיה פעם הלול, והיום הוא... לול. תכלס. די, נו, אני לא מאמינה. הכל נראה אותו דבר. כאילו חזרנו לכיתה י' מיכל, סתום את הפה. יאלי, שפע. כן, מי שואל? ויאללה, פועל. מה אתה עושה פה? ליצ'י, מה אתם עושים פה? ומי ירשה לכם להיכנס? באנו לראות איך שכונה ג' התקדמה. וכמו שאני רואה, התקדמה יפה. מה שכונה ג', לא זוכרים? נמות בשביל הלול. אתה צוחק עליי? אותנו העיפו כי רצו לבנות פה שכונה. זה לא קורה? קורה, לא קורה, יש שם ישיבה מטורפת בלולים ואני חייב לעוף, יש ים דברים לעשות. מה יש לך כבר לעשות? אני צריך לטעות פה שלט של הפועל, ואני צריך לטעות כאן שלט של הפועל, ויש לי מלא על הראש, אני צריך לטעות פה שלט של הפועל. מלא, כמו שאתם מבינים, אני חייב לעוף. מיכאל, מיכאל, סתום את הפה. מה זה היה עכשיו? אני אומרת לכם, כאילו חזרנו ליוד א', אנשים פשוט נשארו במקום. מה? אבל ראיתן בעצמכן, הוא הלך עכשיו. מעיין. מה? חידלי. הכל נראה פה כמו פעם. מעניין עם ה... בטיטולים של הבת שלי. זה היה רק שהכבאנו פה באפטר רונדו. די. לא דיברתם יחד. כן, אנחנו יודעות. במנסה המתכוונן של הבן שלי. טבק משנת 2020. זה בטוח שלי. בטוח. ברקטה טניס של אח שלי. כל החדב שהסתרנו מעדן, הכל פה היה חדב. די, כולל קריות? כולל קריות, אשכרה כאילו חזרנו ל-י"א. בשפם של החתולה שלי, הצו גיוס שלי. אמרתי לכם שהיה לי והם לא האמינו לי. בגלל זה לא גייסו אותי. לא נראה לי שבגלל זה לא גייסו אותך. מה? לא? לא. טוב, מה אתם אומרים? לזה חיים הטובים, נארגן ישיבה, נזמין את כל הכיתה. יאללה, מסיבה! ממש, ממש, ממש לא! מה עובר לכם? אתם לא זוכרות כמה צרות עשו לנו אז? אנחנו נסתבך, לביאת היום משהו מוכזבת, מאיה. איית, תרגי, עברו 30 שנה, מה לביאה עכשיו? אני מעלה סטורי. מסיבה בלולים כמו פעם, יהיה פייר ומי שלא בא, פרייר. יאללה, נותנים בראש. וואו! מעיין, מה את עושה? נותנים בראש. מעיין? מה? חידלי. פארטי טיים! מאחוריכן, מאחוריכן, מה זה טוב? בואו מהיר! אימא! מה זה נהיה חייפו? אמרתי לכם שאסור! לא יכול להיות. איך הגעתם? בניידת. יואו, באמא שלי כיתה י' א', מה באתם? קיבלנו תלונה רעש בשכונה ג'. אין שכונה ג', זה לול. דיברתם ביחד. כן, אנחנו יודעות. גברת, אותנו לא מעניינת השכונה, אותנו מעניינת התלונה. קדימה, לסגור את המסיבה. שוטר? למה ככה? תראה איך העילה שלך מהבהבת. זאת הקלקה של הניידת, מעיין, מה יש לך? בכל זאת, אני אתאר אותה. התרחק. התרחק. כמה? אור!
מי התלונן? אנחנו לא יכולים למסור מידע כזה. באיזה עוד זה מתחיל? אתם מתחצפים לשוטרים? מה פתאום? בואו נלך, מה עובר עליך? מי התלונן? מאיפה אני? מה את שואלת בכלל? סליחה, אני לא חייב לך דין וחשבון. יש לנו הנחיה לא לאפשר כאן מסיבות, אלא אם כן מדובר במסיבה של נו. שם של פרי מתחיל בלמד. ליצ'י? לא, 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 שם אחר בלמד. לא, לא, שם אחר. מנגו? בדיוק. אתם קבוצת מנגו? בעד שלום לא. אז קדימה, לסגור את המסיבה. בחיי חזרנו לידיים, אמרתי לכם שזה מה שיהיה, תתחילו כבר, הקשיב לי. הייתה לי תחושה חזקה של דז'ה-וו. אולי אפילו תחושה של... BMW. מעיין! מה? חידלי! בואי, הולכים עכשיו. ביי. להכנות לחג המאה של הקיבוץ. הולך להיות אירוע מרגש. בדיוק התחילו החזרות בבמה, הזדמנות פז לטעום קצת מן התרבות המשובחת שלנו. יאללה, כבר 100 שנה לקיבוץ, אה? איך הזמן טס? אה, טס זאת לא מילה. מי אחראי על התרבות עכשיו? טוב ששאלת. נטע פרנק וקם בקנק אחרי 30 שנה אתן. בטח זוכרות כמה נהדרת היא הייתה. בדיוק התחילו החזרות לריקוד המסורתי של הקיבוץ. ריקוד הדגלים? מה? ריקוד המגפיים. ריקוד התאילנדים. מה זאת אומרת? בואו, בואו, תראו, זה משהו נהדר, זה. כן, בואו נתשאל. איפה המצית הזאת? ליצ'י, יפים שלי, קושקושי, מה שלומכם, מתוקים? היי, נטע. בסדר, את יודעת. יופי, יש למישהו מצית? טוב לראות אותך, לא נמאס לך קצת מהתרבות? ברור שנמאס, אבל אתם מכירים, לקראת רגע מהלחצו, אז חזרתי. באמת היית הכי טובה. אני יודעת. מצית יש? לא. לא. אקיטו! כן, כן, בלבית. יאללה, די הפסקה, תתחילו לרקוד, הרגיעו אורחים חשובים. בן, דונה בן, דוד, מה ניסי? אתה סופר עד חמש ואז נכנס ואתה עומד ליד דונובן זה עם הכחול. יס, יס, דונובן, ורי גוד. מה דונובן? היא דונובן. נו, תעשו, תראו לי מה הכנתם. אביב, קושקוש, מוזיקה בבקשה מההתחלה, תודה. קדימה. חיוכים. יופי, חיוכים. אקיטו, תגיד, הם עושים טובה? איך קוראים לריקוד הזה שלכם?
קודה, הגמה גבעת נטע. בדיוק, קושקוש זה ריקוד ההקמה של הקיבוץ. לפני 100 שנה לא היה פה כלום, תשאלו אותם אפילו. כן. רק קיבוץ כושל בצד השני של הגבעה. אנשים באו לכאן כדי להקים משהו חדש. אני רוצה לראות התלהבות. יס, מיסטיז נטע, מני מני מול התלהבות. ולי ולי גוד התלהבות. ולי גוד התלהבות. אקסייטים, מהלב. איפה הלוק הקיבוצי? דונו בן, אני לגדול את התנועות, אתה מקשיב? יס, את מקשיב. אני דונו בן. היא דונו בן. מתקילים, תלי טיים סלטות את הקטול לצד שמאל. דו לייק מי. לא. שלוש, ארבע, ו... לצוד קטול, לצוד קטול, לצוד קטול. דונו בן, מה זה? הוא ידוי לצוד קטול. יורדוי גיז כאילו תצד כאלה. בן בריסטוני, מה סטן? אני דונו בן. אגן, אגן. היא דונו בן. מתקילים, תלי טיים סלטות את הקטול, אנדן למלוק לסיקסה קלוס. יאללה, קדימה. לצוד קטול, לצוד קטול, לצוד קטול. ולמלוק לסיקסק את הלוס. רגע, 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 רגע. עצור, רק איתו. ככה אתה מולק לסיקסק ראש, זה נראה כאילו אתה סוגר את הברז. סודי, סודי, מיסיס נטע. קושקוש, אתה מולק לסיקסק ראש. תן לנו לראות את זה. סיבובי ידיים לכיוונים מנוגדים. ביד אחד אתה מחזיק את הראש, בשנייה את הצוואר ואתה מסובב. זה אמור להישמע ככה. מיסיס נטע, מה זה? את מולקת לוס ליונה. סיקסק זה קקה. וואטאבר. מה ההבדל? אני בהלם תרבות ממה שקורה פה. מי פלנס, נו טוק. מפליע ולי מה? ולי מפליע, ולי מפליע. דנס, דנס, קדימה. אנחנו? Why not? דנס, דנס. למה לא? תרגישו חלק. קם, קם. אביב קושקוש תתכונן. לדי. האם אתה מוכן? Do like me. פליי. חיוכים התלהבו, דונובן. יופי, מתחילים לצוד חתול. לצוד חתול, לצוד חתול, לצוד חתול. ומולקים לסיקסק רוב. ולמלוק לסיקסק את הלוס. יופי, ולשפד נחש. לשפד נחש. לא, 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 מפרס. דו, לשפד נחש, לא לשפד פרגיל. לא פרגיל. מה? לא הבנתי. פליז, מי סיסו, לשפד נחש. קצב. מה, אפשר לשאול מה הקצב? מה פלנץ? נו טוק, דנס. ולי ולי סיליוס דנס, כגיגות המאה, כגיגות המאה, כגיגות המאה. עוד פעם בבקשה, תשים להם, הם מתקשים. קדימה, חיוכים, התלהבות! יופי דונובן, עם האדום הפעם. לצוד חתול, לצוד חתול, יופי! ולמלוק לסיקסק את הלוס. אני לא שומעת אתכם. לשפן נחש. מה קורה פה? תעשו את המוזיקה. אז לא רגע, תעשו את המוזיקה. אוסי? אוסי? מה שלומך, מוטה? מה אתה אומר על הריקוד היפה של התאילנדים של התרבות? של התרבות? כל חג משק אותו סיפור. גנבתם לי את התאילנדים. אוזי, לתירגע, קח כוס מים קטנה, סיגריה קטנה, חבל שאין לי מצית, להפיק את המתח. שום כוס מים, שום סיגריה, יש עבודה בפרדס, ומה הם עושים במקום זה? רוקדים. מיסטר אוזי, very beautiful good. Very beautiful good. דון, לא תקעי איתו. קדימה, הפרדס קורא לכם. אוזי, פליט, החולק לא צימני קוד. רגע, רגע, תנו לי להבין. אתם בכלל עובדים בפרדס, אבל בורחים לפה לרקוד? את מבינה? אני לא רואה בזה בעיה. אחלה רעיון, מסורת יפה. את לא יודעת כלום. כף רגלך לא דרכה בגדש. כל שנה לקראת החגיגות של הקיבוץ הם נעלמים לי, וכל פעם מחדש אני מוצא אותם פה. בת מיסטר לוזי, לוק! ולינס ליקור! ולינס אקסנטיני! טוב, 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 טוב. אם אתם כל כך רציניים לגבי זה, תנו לי להראות לכם איך באמת עושים את זה. די גיי, שיב לי את השיר שלי. וואו, זה לבית? זה לבית? אתה רציני? מיסטר לוזי, הקאט בוליבי! אני חושב עליה לבכות, די גיי קליי. דו לייק מי! ולקטוף את השמותי, לקלף את השמותי, לאכול אותו. וואו. ולקטוף את השמותי, לקלף את השמותי, לאכול אותו. יפה מאוד, רגש. כאילו אתה מחבק את הילדה שלך שהשארת איפשהו בצ'אנגמאי לפני 3 שנים. יפה מאוד, עם רגש. קדימה. תלמדו מדונובן מה זה אהבת הקיבוץ. אני דונובן. היא דונובן.
תלוזי, I love this dance. I love this קיבוץ. לא לדבר, לרקוד. וככה חברים יוצרים מורשת. ובאיזה תזמון, יום שישי בחדר האוכל. אין היום שישי. אין זמן טוב מזה לחתימות. אני צודק או שאני צודק? אתה צודק, עידו. אוי, היה סיור נהדר. איזה כיף לשמוע. ביקרנו בבריכה. נטעמתי להם, נתתי לטעום להם קצת מן התרבות המשובחת של הקיבוץ. ואיזה תרבות יש לנו להציע? אפילו סגרו להם מסיבה בלול כמו פעם. ראיתי, עידו. שלאחד מהם אפילו ירדה דמעה. זיכרונות של פעם יכולים לעורר רגשות. אני למשל, כל פעם שאני מריח איזה קרפ טוב באוויר, תראו את לי איזו דמעה. אין על הקרפים שלך. אז מה, שנוציא עטים? שנתחיל בחתימות? כן, כן, למה לא? נהדר. אבל איך אומרים אצלנו? איך אומרים? אי אפשר לחתום על בטן ריקה. נכון. ולכן, השפים המדהימים שלנו הכינו לכם ארוחה ללקק את האצבעות. שפים? מה שפים? איפה גיל ואלה? לא גיל ואלה, השפים גיל ואלה. רואים שלא הייתם כאן הרבה זמן. שפים, בבקשה. דודה. וואו, איזה ניחוחות. יואו, מה זה? ספרו לנו מה בתפריט, ספרו לנו. מה בתפריט היא אומרת לי? אנחנו יודעים מה בתפריט. יום ראשון. חומוס. יום שני. שקשוקה. יום שלישי. קוסקוס. יום רביעי. אסיאתי. יום חמישי. אבוקדו וצ'יפס. יום שישי. בולונז. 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 שבו גדלתם. כן. בחדר אוכל של ככה מגישים רק מנות גורמה. אפילו יש לנו שני כוכבי הרמן. כוכבי הרמן. כן, מבלוג האוכל הפופולרי של רענן הרמן. זה קצת מעל משלן. מעל. אבל זה מעל. אז, מה יש בתפריט? ספרו לנו. אז במנות הפתיחה יש לנו סשימי מדגי אקווריום שנעת חשבונות, שורשים מוחמצים, קוויאר מקומי מהאקווריום של נווה נועם, וטרטר בקר עם מיולי, פרמזן, רוטב יין אדום, וארגדיות תות מפלבולית. אני רוצה לכם חשק. המנות העיקריות שלנו להיום הן יוקי כבש שגדל בלגעת בחיות, וקיבל עיתופים מילדים מנוזלים שלוש פעמים בשלוש. חמה חומה, ופירורי לחם מטובלים בעשרה. סבים שלא רוססו 10 שנים וגדלו עד שחסמו את הכניסה לבית וינה. והקינוחים המפנקים שלנו הם פלן סיציליאני. שממש מזכיר את הקרפ שלי. ממש לא. ממש לא. גרפה פולי ארומטי. ופטי בר גודל בינוני. ונגיעות שוקולד השחר ששחר ומקרר של הנעורים במשך 7 שנים לפחות. אוי, זה הכי משומח. נשמע מעולה. ומה יש לשתייה? כמובן שיש לנו יין אדום שטו פטרוס 2022 ומלבק 64 מחבית של פריגת. חבית אלומיניום אגב, שזה נותן ארומה של אלומיניום. מגרה לי את הבלוטות, מה תרצו? כלום. נזמין להם הכל מהכל, מגיע להם. ציורים עושים תיאבון. אני באמת רבה. רגע, רגע, מה זה כל היוקי כבש בשעתו לחרטו הזה? איפה הבולונז של שישי? יש לכם אחו מה? איפה הבולונז? יש פלן סיציליאני. איפה הבולונז? אבל פרי נכבד, אני מרגיש שאני מדבר פה בשם כלי כיתתי. אם אין בולונז, לא חותמים. מה? No bolognes, no money, honey! כן! מה היא אמרה? לא יודעת, מה? היא אמרה שאם אין בולונז, אין חתימה. כן! שכונדה עליך! מה? ביזיון! כן! חבר'ה, זה רק בולונז! בולונז! כן! רק בולונז! מה היא אמרה? לא! עד כאן! אין בריכה להתאר בה? אמרתי נבליג. איך היפית הזאת נפלה לך? אין ריקוד המגפיים? אמרתי נבליג גם! את צודקת. סתם לקחו לנו את הלול, מה אמר? נבלי גם! צודקת. אבל אין בולונז בשישי? זאת חציית גבול. רגע, את בכלל צמחונית. כן, מה את רוצה? בולונז, עכשיו. אז מה? גם לצמחונים יש רגשות. לא, היא צוחקת עליי. אם צובטים אותנו. היי,
אנחנו לא נצבטים. אם דורכים עלינו, אנחנו לא נדרכים. אם נושפים עלינו, אנחנו לא ננשפים. בלי בולונז, איך נדע שיום שישי? בלי בולונז, איך נדע ש-12 וחצי? בלי בולונז, איך נדע שצריך לקנות ארטיק מגנום הכל בו? דולפר יקר, לא חותמים. הוא צודק. חבר'ה, אוכל פה טעים וטרוף רק כמו. דארלינג, ריד מי בוטוקס. נו בולונז, נו מני. הני! אמרתי, טוב? כן. סתרים. מה? תנו לי 10 דקות, אני אכיל לכם בולונז. זה לא יעזור. יש דברים שהם על חזור. שהם קו אדום. שהם תמות נפשי פליסטים. שהם... נראה לי שהבנתם. שנייה, אם לא בולונז, דקה אני מכין לכם קרם צרפתי. עבוד לכם. אני באמת לספר לכולם מה עשיתם. עוקבים מדהימים שלי. אתם צופים כרגע ברגע הכי עצוב של החיים שלי. אין בולונז בשישי. אשטג, יום קשה. מצטערות, לא חותמות. אה, דיברתם ביחד. כן, אין יודות. We know they're hungry, so we better feed them. Skip the bullshit and give the summer up. Pick up your clapping hands and pay attention. Promise them. לפני שמתפזרים, אנחנו רוצים להגיד תודה לצוות ההגברה והתאורה האלופים בומי, סדי, אייל, נדב וניצן למור, רכזת התרבות המעולה שלנו מור, תגיעי לבמה לחגי ויפתח על הצילומים הערב יפתח וחגי לנועה ברות על צילומי הסטילס היפים שלנו תבואי לקבל בבקשה אותנו. לעדן המדריך המעולל. תבוא לפה בבקשה. ללוויה, מנהלת החינוך הכי הכי. הכי. תבואי גם לקחת מתנה. הכי, הכי זה בכף. ובאמת באמת, לאחד והיחיד, הבמאי שלנו, אביב, שלעבוד איתך זו חוויה מעצבת ומענה במיוחד. ותודה לכולכם שבאתם. תודה לכולם. אורי זיו. אביב כמובן שתגיע לבמה. הנה אתה. אני מזמין את כולם תכף להגיע לפאב הסגול, להרמת כוסית. איתן מצקין, שלא נגרד אותך מהרצפה פעם קודמת.
תשע. ב-11 כולם להגיע.